אני רוצה לאחל להם הרבה מזל, בריאות, הצלחה, ושיהיו כאלה חמודים כמו שהם עכשיו. מחיאות כפיים חזקות, חזקות, חזקות. אז עכשיו הגיע תורו של מי? של אבא לברך, בבקשה אבא. אני רוצה לברך אתכם ולאחל שימשיכו לאהוב אתכם כמו שאוהבים עכשיו, ותשארו כאלה ילדים חגיבים ויפים כמו שאתם. איזה כיף! אני רוצה חיבוק משפחתי. איזה משפחה. הצלחה, חזק, חזק, חזק. לנשום, לנשום, לנשום. עוד אחד, אחד. איפה רגילה בגפיים שלכם? ושתיים. עוד.